טוב, ערב טוב לכלל המכובדים בקהל, הערכתי ותודתי לכל מי שהגיע לכבד מעמד זה ראשית כל. אחיי מפקדיי ולוחמי משפחת גדוד 8208, המשפחה אשר זכיתי להוביל ב4.5 שנים האחרונות. איך מסכמים תקופה כה ארוכה עם משפחה שנכנסת אליה ברוח סערה ועת לעזוב ועוד בעת מלחמה. זר לא יבין את התחושות האלו כרגע אשר בתוכי, זר גם לא יבין את החיים הכפולים שמג"ד מנהל באזרחות ובעבודה תובענית כאחד. כידוע דרך ההגעתי לגדוד הייתה לו בציר הטבעי מבחוץ, ולכך היו אתגרים נוספים על תפקיד המג"ד הגנרי. אך לשמחתי מהר מאוד הבנתי שהגעתי לגדוד בעל אופי מיוחד, גדוד כמשפחה ולא כסיסמה, ומהר מאוד התגבשנו לאגרוף אחד ובנינו שפה משותפת ויצאנו למסע תובעני ודורשני עם סטנדרטים בכוכבים. ניווטנו ועלינו שלוחות וגאיות וזכינו גם ללא מעט אוויר פסגות. לא יכלתי לבקש תקופה כה אינטנסיבית לתפקיד המג"ד יותר ממה שהמציאות יצרה לי. שתי תעסוקות מבצעיות די אינטנסיביות, הראשונה בחטמ"ר עציון, השנייה בחטמ"ר שומרון בגזרת חווארה, אימון גדודי, עשרות אימוני צעד מחלקתיים ופלוגתיים, ימים אופרטיביים, ימי גיבוש יצירתיים, תקופת קורונה של חשיבה מחוץ לקופסה ולקינוח, כי זה היה מר מספיק, 51 ימי לחימה במלחמת חרבות ברזל כמג"ד. צעקנו יחד, שמחנו יחד, התעצבנו יחד, כאבנו יחד, נלחמנו יחד כתף לכתף במעצרים, בפשיטות, בהגנה, בהתקפה, בבט"ש, בגזרות שונות בארץ, במתארי לחימה מגוונים. תמיד לא ויתרנו על תקשורת בריאה אשר יצרה חץ חד וקטלני. עשינו הכל יחד במצוינות חסרת פשרות. בכל מקום שהופעלנו תחת אוגדה או חטיבה כזו או אחרת בצה"ל, הגדוד השאיר טעם ענק של עוד והוביל בראש המחנה ולא בכדי. זה בזכות הלוחמים והמפקדים בעלי DNA של סטנדרטים למצוינות בלתי מתפשרים והרצון ליזום ולהשתנות ולא להירתע מכך. הבאנו יחד את הגדוד למצטיין נשיא המדינה, הבאנו יחד את הגדוד למצטיין אלוף פיקוד מרכז במבצע שובר גלים באיו"ש, אך לעולם לא היינו צריכים את ההצטיינויות הללו על מנת לדעת מי אנחנו ומהי זהותנו. עם זאת עלינו לזכור שאלו צייני דרך המשולים כמשקולות על כתפינו המחייבים אותנו להיות ראויים לפסגות אלו אשר כבשנו בכל משימה אליה נדרש בצה"ל. כידוע חילופי היה אמור להתקיים כבר לפני חודשיים בהיבט העברת המקל לעומר הסמג"ד על מנת שהוביל ב100% את שלב ההכנות לתעסוקה המבצעית בגזרת יהודה אשר עתידה הייתה להתקיים ממש בתקופה זו. אך לפתע ב7 לאוקטובר מצאתי עצמי במציאות אשר אומרת לי בפשטות שחובה עליי להוביל את הגדוד במלחמה, חשובה מאין כמותה פעם בדור עד הבאת הגדוד למיצוב מבצעי, לוגיסטי ומנטלי לטובת יצירת תנאים מתאימים להגעה לשלב העברת המקל. כמג"ד שאתה מעביר מקל יש לך גם אחריות למצב העברה ומה השארת אחריך. הגדוד הוא הבן החמישי שלא היה לי, ולכן אני ועומר בשיח הכי משותף הבנו שכרגע זה נקודת הזמן המתאימה ביותר בהיבט המצב המבצעי בהפוגה במלחמה, וזוהי השעה הנכונה ביותר, הן לגדוד וגם לעומר לתפוס פיקוד. קפצנו והתגייסנו כולנו במלחמה ללא דילמה, עצרנו חיינו ואמרנו אינני כאן, באומץ, עם התייצבות מלאה. במלחמה עד כה הגדוד פעל בצורה מיטבית ולא כמס שפתיים ובלבולי מוח. הגדוד סיכל ומנע חדירת אויב לשטח ישראל בהגנה, הוציא פעילויות התקפה, הרג מחבלים, הגן על כלל נכסיו החיוניים עם אפס אבדות לכוחותינו, בנוסף אף התאמן רבות והעלה כשירות להמשך המלחמה. בשורה התחתונה אלו התוצאות ולא משנה איך נסובב את המפה. וכל זה שלכם, כל זה שלנו. לאור תוצאות אלו אני מרשה לעצמי כרגע לעזוב בלב שלם. אני גאה בכולם מראשון ועד אחרון הלוחמים, ובכנות טהורה. אני מאמין שכרגע הדבר הנכון ביותר לגדוד, שגם אני ידע מתי נתלות את החולצה ולשחרר. יש שאומרים שאם אתה אוהב משהו פשוט שחרר אותו. רגש האהבה כמה שהוא פרדוקסלי, חווה בתוכו את פעולת השחרור. זמני הגיע והיה לשחרר ולכבד גם את מועד החילוף, וגם לא למשוך מעבר ולדאוג רק לסיפוקי האישי כמג"ד במלחמה. למי שמכיר אותי היטב זה כואב וקשה לי מאוד, בטח ובטח בזמן מלחמה, ומכאן המשוואה הפשוטה, עד כמה אהבתי הענתית לגדוד, ואם אני משחרר דווקא בעת הזו. הגדוד גדול ממני. אחיי לוחמי גדוד 8208, בקשה ממני אליכם. הרוח עליה אנו נישאים היא משימה של כולנו. אווירה של עוצמה ורוח חיובית של שמחה וגאווה ושל שליחות שאנו מייצרים כאן במלחמת תקומה הלכה למעשה. כולנו לא מבינים זאת כי אנו בתוך האירוע, אבל מתישהו נבין שאנו כותבים את ההיסטוריה ולכל אחד ואחד פה יש דף שהוא כותב בדיו שמור רק לו, בספר המלחמה שאותו הוא כותב בשטח, בגשם ובבוץ. אתם כותבים זאת עם זיעה ושריטות קוצים, עם געגועים עצומים לבית, עם סירחון על הבגדים, עם עיניים עייפות, אך תמיד תתמקדו במה אנחנו יכולים לעשות טוב יותר, ולא במי שרק מהלחם והישועה דרכו או מלבדו. אל תתבחיינו כפתרון שרוול,
אלא תתמקדו בטוב ובאתגר הבא. דעו לכם תמיד שמפקדים זקוקים לעוצמה והאווירה שלכם. תמיד תהיו גאים בבחירתכם כלוחמי מילואים, גם אם בחברה אנו מועטים ונראים כעוף מוזר במקום עבודתנו, ודעו שאין אויב היכול לגדוד 8208. זהו צוות קרב גדודי עם כוחות חי"ר, טנקים, הנדסה, אוויר, החשוב מכל עם תחבולה ורוח אנשים מנצחת. בידכם הדבר, בוטח בכם, אוהב וגאה על לוחמי הגדוד המיוחד הזה. בקשתי לכם שבמלחמה זו תמשיכו להיות דעתניים, תזמו, תתחבלו, תשתנו, תצאו מאזור הנוחות, תנהלו את החוסר ואל תתייאשו על החוסר. תמשיכו לפעול ברוח המשפט נדיבות מנצחת בין הפלוגות ולחייך לשינויים כי זהו המקצוע שבחרנו. אלו לא סיסמאות או אמרות ציניות. זוהי דרך חיים במקצוע הלוחמה הקרבית שלקחנו על עצמנו, כי זכרו שציניקנים לא בנו כלום מעולם, אלא רק עשו תקשורת טובה. לאלו אשר דיברו לפני המלחמה על מלחמת אחים, נגיד בקול ברור, תבואו לכאן, ונבואות הזעם שלכם יתפוררו מאליהם. תראו את הדבר האמיתי, עם ישראל היפה, המאחד והחזק זה ממש פה. קוראים לזה אהבת חינם במילואים, ובגדוד הזה יש אהבה שאיננה תלויה בדבר. המשימה הערכית היא המלכדת אותנו למשפחה, משפחה בבחירה. מצופה מכלל ערוצי 11, 12, 13, 14, you name it, תבואו לכאן, תצלמו את כלל הכתבות שלכם פה. זה משקף היטב איפה אנחנו נמצאים ואיפה אנחנו צריכים להיות כעם וכמדינה. היום יותר מתמיד אנחנו נחרצים באמירה מאוחדת ומלוכדת, להמשיך להגן עלייך מולדת אהובה. עלייך חלמנו ועלייך נלחם, ללא תנאי ובראש גאה ומורם. לא רק בגלל שאין לנו ברירה, אלא כי זאת זכות שסבינו והוריהם רק חלמו עליה, והם מסרו את נפשם. תפקידנו להיות השומר בשער עם פעמון ההשכמה המצלצל לחברה הישראלית. אשר נסליחה ומחילה במי שפגעתי בי אם נפגע ממני. עשיתי טעויות, זכרו כמושלמים יש רק אצל השקרנים, בקבר וגם בכללית מושלם. אחי, זכרו כאמון בלוחמי ומפקדי המילואים איננו פריבילגיה אלא חוב לאומי אסטרטגי. אין למדינת ישראל יכולת קיום ללא מילואים כשירים, איתנים ונכונים לקרב. וזה צריך להיות ברור לכל, במלחמה זו הדגישה זאת שבעתיים. וחובתנו להמשיך את המסר עד למעלה. אחריות זו אינה אחריות כבדה המוטלת על כל אחד מאיתנו. את האמון הזה בונים במעשים, באופן תפקוד, ובכל מפגש ומפגש עם כאלו שלא זכו להכיר מקרוב את עוצמת המילואים. אחי מפקדי גדוד 8208. לא אוכל לעולם להביע את תודתי על כך שזרמתי מהשיגעונות שלי וידעתם גם מתי לעצור אותם, שזה חשוב לא פחות. מ"מים, מ"פים, סמג"דים, מכלול מבצעים, קציני המפגד, הפלס"ם, כולם מפקדים אמיצים בחזית ולפנים. כולכם שותפים מלאים לשליחות ולדרך הארוכה. אתם מכונות של רוח, מקצועיות, ירידה לפרטים, השקעה מתוך תחושת אחריות של מחר בבוקר מלחמה, והנה, אכן אנחנו במלחמה. וכל מה שבנינו במסע מפרך זה, אנו זוכים סוף סוף ליהנות בפרי עמלנו. השתדלתי לאורך כל תפקידי להתאים את עצמי לכל מ"פ ומ"פ ולכל קצין מטה. כי זהו תפקידי כמג"ד, לדעת להגיע לכל אחד בדרכי שלי אליו. הגיוון הזה היה עצום, אך זהו היופי שבמורכבות האדם, אשר עצם גיוון זה הוא העוצמה של הגדוד. עומר אחי היקר, קר ושמח, טבעי ומרגש להעביר אליך את הזכות לפקד על הגדוד הזה. ראוי הגדוד הזה אליך ואתה ראוי לו. מפקד, מנהיג, מקצוען, לוחם ואיש רוח, מפקד באמת מהטובים שפגשתי. אני מעביר לך את הגדוד ויודע שהוא בידיים הטובות ביותר. עברנו חתיכת דרך ביחד. מעבר לצבא אנחנו אחים, וכאח אלייך אני בטוח שתשמור על המשפחה. אני סומך עליך וישן טוב בלילה שהגדוד מופקד בידיך. אני סמוך ובטוח שאתה תוביל אותו בענווה ובשקט העוצמתי הייחודי רק לך. גדלת בגדוד מלמטה ואין ראוי ממך. בעיניי כך צריך חילוף לראות. שדרת פיקוד הגדלה מתוך הגדוד, כי תפקידנו כמפקדים לשמש דוגמה אישית ולגדל את שורשי הרצון להתקדם ולבצע תפקידים כה מורכבים למען עם ישראל בדרג המ"פים והמג"דים במילואים. הגדוד שאתה מקבל מלא בשורותיו, ברוח, חזק, ואין לי ספק שתיקח אותו במולדתך לפסקות חדשות. ברצוני לומר תודה ענקית לבנותיי, אריאל, אופיר, אלמוג ואופק הקטנה. לא הייתי איתכם מספיק. אני יודע ששילמתי מחיר כבד מאוד בליווי שכה הייתם צריכות אותי בזמן שחיפשתם וצעקתם אבא. לא הייתי שם בשבילכם, אבל אני מקווה ולו במעט שבזמן שראיתם את אבא עולה על מדים כל כך הרבה פעמים ויוצא לצבא, ספגתם וקיבלתם ערכים אשר ילוו אתכם התבגרותכם ובעתיד הרחוק לטובת גידול ילדיכם, וכך תמיד נהיה ברשימת השמירה או בשפצק של הגנת מדינת ישראל ונמשיך להיות חלק במשחק חבילה עוברת. תודה ענקית גם לחמי ולחמתי, ממה ועירית מור, שעזרתם לתמוך את רעות ובנותינו בזמן היותי נפקד. אתם חלק עצום מהמאמץ הלוחם של תפקיד המג"ד, אתם המעטפת המאפשרת.
הוריי היקרים, אבי אברהם ואמי מזל פרץ, אנשים פשוטים, הנביאים מהדור שלא נזכה יותר לראות כאן, אשר הסתפקו במועט ולא דרשו הרבה בכלל, ציוני ישראל אשר עלו ארצה ללא כלום ובנו משפחה שמדינת ישראל זורמת בעורקיה, אבי אשר שירת 37 שנה במדי צה"ל כרנ"ג, ללא הנגדים צה"ל לא מתקיים בעיניי. רוצה לומר לכם תודה ענקית על כל הערכים אשר עצרתם בתוכי, מי שאני זה בזכותכם. אחרונה, אך בעצם החשובה מכל, אשתי היקרה, רעותי. עד בסוף, כי רק את הסוף זוכרים. אני עומד פה היום ומשתאה, מהעוצמה ומהנחישות שלך. כבר 11 שנים שאני שואל את עצמי שאלה אחת, מאין העוצמות להיות נשואה למג"ד במילואים? כאשר אני מביט בעינייך בזמן שאני מודיע לך על עוד מילואים ועולה על מדים, אני רואה בהבעת הפנים שלך את המחשבות שרצות על עוד שבוע של הרדמות ילדים, על עוד אספת הורים שאת הולכת לבד, על זריקת פחים כבדים לזבל הרחוק לבד, על סידורי קניות ותיקוני בית ורכב לבד, בדיקות לרופא עם הבנות לבד, הרים של כביסות לבד, על חינוך מעורר השראה ל4 בנות עם כלל המורכבויות שבכך לבד, על אתגרי בניית בית חדש, כמעט לבד. אני רואה את הגבורה בהבעת הפנים שלך. עוד פעם מאפשרת, משתדלת לא לשדר שום קושי ומצליחה. עדיין לא מבין מאיפה הכוח. היא מגיעה ל4 בנות, עצמאית במשרה מלאה, מתנדבת בכל דבר בקהילה ומובילה בראש החץ. אשתי היקרה, הקרבת המון. מעטים ידעו אי פעם כמה הקרבת פיזית ונפשית וכמה קשיים עברנו ביחד כצמד ברזל מנצח במהלך תפקידי כמג"ד. את התפקיד הזה לא הייתי יכול לעשות בלעדייך וזה לא קלישאה. זכור לי שהתייעצתי עמך אם לקחת תפקיד זה ואמרת לי, תעשה זאת, זה חזק ממך. והוספת, בגיל 80 שתהיה זקן עם טיטולים, לפחות שיהיו לך פסגות להתענג עליהם. לך על זה, תהיה אמיץ, אתה לא תסלח לעצמך. צדקת כהרגלך, כי את חכמה יותר, את נבונה יותר, איתנה יותר ממני בהרבה, וטקס הפרידה הזו ממך. כי את ורק את בעצם המג"ד השקוף של גדוד 8208 ב4.5 שנים האחרונות. לא יכולתי לבקש שותפה על הדרך טובה יותר ממך. לא רק שתמכת בי, אלא עשית זאת באצילות נפש ובענווה, ללא תלונות, ונתת לי לממש את האחריות העצומה שהייתה על כתפיי, בתפקיד החלומי הזה, לעשות את זה בדרכי שלי, בסריטות שלי ובסטנדרטים שאני רציתי. את לביאה אמיתית, מול כל קהל יקר זה, אני רוצה לומר לך שאני אוהב אותך ומצדיע לך. אסיים ברשותכם בפסקה אשר לעניות דעתי משקפת במדויק את מצב העם ומדינת ישראל, ובין היתר משקפת את משפחתי שבה גדלתי. סבא שלי הלך ברגל במרוקו מעבודה הביתה. אבא שלי נסע ברכב מקרטע ולפעמים נסע באוטובוס, הוא הלך ברגל שהיה צריך. אנוכי נוהג היום ברכב מודרני של המאה ה-21 בעלות של 6 ספרות. הבת שלי כנראה תיסע גם על רכב בסדר גודל שכזה, אבל הנין שלי ילך ברגל שוב. ואני תמיד שאלתי, למה זה צריך להיות ככה? התשובה להלן לא יכלה לבוא, והיא זו שתסביר את כל סיפור של עם ישראל. זמנים קשים יוצרים אנשים חזקים. אנשים חזקים יוצרים זמנים קלים. זמנים קלים יוצרים אנשים חלשים. אנשים חלשים יוצרים זמנים קשים. תזכרו את המשפט. אנשים חלשים יוצרים זמנים קשים. העם ישראל יוצא מתקופה קשה. לבדיוק עכשיו, אבל בדיוק עכשיו נוצרים אנשים חזקים. רבים לא יבינו, אבל אנחנו חייבים, פשוט חייבים, לגדל לוחמים. גדוד 8208, הפרידה אולי קיימת, אבל הזיכרונות לעד יישארו. כאן קודקוד 8208, מדווח תאילנד, רוץ, סוף. פרץ היקר, אתה מוביל את הגדול ב5 השנים האחרונות, כמו שאמרת, החל מתעסוקה מבצעית בחטמ"ר עציון ב-2019, עבור לאימונים רבים, בצאלים, אימוני מכלול, אימוני IMI, ולא ציינת עוד את הקורונה שהתאמנו תוך כדי קורונה,